היום נלמד בעזרת השם על רבי יהושע בן חנניה. רבי יהושע בן חנניה, שהיה מגדולי תלמידיו של רבי יוחנן בן זכאי, היה השני בחמישה תלמידים. לכן תראה תמיד בכל השס, בכל התלמוד, תראה כל הזמן רבי אליעזר ורבי יהושע תמיד הולכים ביחד, כל הזמן. דוגמה, יש רבה גמרא במסכת בירושלמי באוריות פרק ג', ירושלמי כותב שם בדף י"ז עמוד ב', שהיה מעשה ברבי אליעזר ורבי יהושע ורבי עקיבא, שהלכו שם לאבא יהודה. הם היו הולכים שם לאבא יהודה להתרים אותו לצדקה. טוב, אבא יהודה כל הזמן היה נותן להם בשפע. והנה, פעם אחת באו לעיר, ורבים שומעים שם שאבא יהודה אין לו מה לתת, אז לא הלכו אליו חכמי ישראל. אבל הוא שמע עליהם, הגיע על הבית בוכה, שואלת אותו אשתו, למה אתה בוכה? מה יש לך? אמר להם, חכמי ישראל באו ואין לי מה לתת להם, אין לי מה לתת. אמרה לו, אתה רואה? יש לך את השדה האחרונה, שדה האחרונה שנשארה לך, בת עובד עם הפרה שלך, שדה האחרונה, תמכור חצי, בכסף הזה תיתן את זה לרבנים, רבי אליעזר, רבי יהושע ורבי עקיבא. ועקיבא היה גבאי צדקה, מורה עומד בקידושין, יד רבי עקיבא, יד עניים ענן, הוא היה גבאי. לכן תראה שרבי אליעזר, רבי יהושע באו אצלו, ועכשיו הוא בא ולקח את החצי השדה, הלך במחר בכסף הזה, בא לפני החכמים ונתן להם. אתה מאיפה יש לך? סיפר להם את השדה האחרונה שנשאר לו בשביל פרנסתו, הלך ומחר חצי ושיר חצי בשביל לעבוד. אמרו לו, יהי רצון שאתה תזכה בעזרת השם לעושר גדול. והנה עוד אותו היום הלך שם על השדה, בחצי השדה שנשאר לו, הולך ועובד איתה וחורש איתה, חורש איתה, והנה פתאום היה שם איזה בור, נפלה לו שם הפרה ונשבר לו הרגל, נשבר על הרגל. אמר, טוב, עכשיו פרה לא נשאר לי, פרה עולה 3,000, 4,000. אתה היית רפתן, כמה פרה עולה? כן, תלוי מי בהיריון או לא. אז זה פרות עולות יקר היום בפרט. לפני 10-15 שנה היה משבר, היה משבר ברפתות, לכן הרבה אנשים ירדו מנכסיהם. אבל הכל מיד השם יתברך, זה לא בידינו, הכל מיתו יתברך. אבל היום תראה, הרפתות היום עלו, כל פרה היום לקנות אותה, יש פרות ב-10,000, ב-15,000, תלוי מי לשחיטה או לחליבה. בכל אופן, אז זה הפרות, הפרה האחרונה ששם, זה היה המקור פרנסה שלו, האחרון שנשאר, נשבר לו. אמר, טוב, לטובתי נשברה רגל פרתי, הכל מאיתו התברך, לכל הפחות עכשיו שלא יצא בעלי חיים. הלך והרים את הפרה, בא להרים את הפרה, מעניין מאיזה כוח היה לו, איך הצליח להרים פרה. הפרה שוקלת טון, שתי טון, אני יודע כמה. אז הוא בא מרים את הפרה, רואה שמה אוצר שלם של מרגליות, מיד אמר, לטובתי נשברה רגל פרתי, והתעשר עושר גדול. והנה עברו ימים ועשו סיבוב שמה החכמים, רבי אליעזר, רבי יהושע, רבי עקיבא, באו שמה, באו לעשות עוד סיבוב אצל בעיר הזאת. אז הם שואלים, תגידו, מה קורה עם אבא יהודה? מה איתו? איפה זה, מי יכול להתכנס אצלו? איפה יש לו שומרי ראש, פרדסים וגינות וצימרים, ויש לו שמה שמשים, ויש לו שמה סירה, בשביל להיכנס אתה צריך לעבור סירה. אז אמר לי, רצה להטריב איזה עשיר בחול, זה ראש שיבה, אומר, לוקח לבוא אצלו, עד שאתה מגיע יש לו חצי שנה תור מראש. אומר, שאתה מגיע שמה בשביל להיכנס לאי, הוא נמצא בתוך אי, להגיע אצלו אתה צריך לעבור שמה, אתה נוסע 20 דקות בספינה, רק אחד איך אתה מגיע אליו, רק הגינות ופרדסים. אז הוא אומר, איפה בא יהודה, מי יכול להיכנס אצלו? טוב, והנה עוף השמיים הוליך את הכל, הבא יהודה שמע שרבי אליעזר, רבי יהושע ועקיבא גדולי הדור, הם הגיעו, מיד אמר, אלה הגיעו, אני מגיע איתם. טוב, בא אצלהם, בא אצלהם, מיד הביא שם אוצר של מרגליות והביא להם, אמר להם, זה בזכותכם, וסיפר להם את כל המעשה שהיה. מיד אומר הירושלמי, מיד אמר עליהם, מיד קראו עליו את המקרא, אמרו עליו שבין חכמים יושיבוך, זכה שיושיבו אותו לפני חכמים בראש היושבים. למה?
בגלל שנתן צדקה ממה שלא היה לו, נזם. לכן הגמרא בגיטין בדף זין אומר, רואה אדם שמזונותם מצומצמים, מה יעשה? יעשה מהם צדקה. אומרת הגמרא, לעולם לא היה אדם עני מן הצדקה. אין אדם שנותן צדקה לא יעני מזה. גם הרמב״ם בלחוץ מתנות עניים כותב את זה, שיש לנו מצוות עשה דאורייתא, לתת מצוות צדקה, מצוות עשה, נתון תיתן, פתוח תפתח. ויש לך מצוות לא תעשה, לא תקפוץ, לא תאמץ. כמה מצוות עשה ומצוות לא תעשה נאמרו במצוות הצדקה. לכן זה ככה היה. אז אתה רואה, תמיד אלה הלכו ביחד, רבי אליעזר, רבי יהושע ורבי עקיבא, הם היו חברים. אמנם רבי עקיבא היה תלמיד שלהם, אבל היה תלמיד חבר שלהם, היה תלמיד של רבי אליעזר, תלמיד של רבי יהושע, אבל כבר היה מסתובב איתם, כבר היה חכם, כמו שראינו, עקיבא הוא ששמו הולך מסוף העולם ועד סופו. וזה אומר רבי יהושע ורבי אליעזר, הוא השני בתלמידיו של רבי אליעזר. הראשון רבי אליעזר, תלמידו של רבי יוחנן בן זכאי, השני זה רבי יהושע בן חנניה. אז אמר עליו אשרי הולדתו, כמו שראינו בירושלמי בסרט יבמות פרק א', כמו שכותב רש"י, שאמר האמרה עליו, אמר כן, גמולי חלב יונקי משדיים, שכבר מגיל קטן כבר אמא שלו הייתה מביאה אותו לבית המדרש ללמוד תורה. הוא בעצם דמות מאוד מוכרת בתלמוד, בפרט ובעיקר בזמן של הביתוסים והצדוקים. הוא תמיד, או עם הקסר, הוא תמיד הולך ועושה את כל הוויכוחים. כאן הגמרא עומדת במסכת סוטה, בסוף סוטה בדף ממתת, מי שמת רבי יהושע בן פרחיה, כן, בטל שמה, בטלו לנו העצות. למה? הוא היה ומגן על ישראל, הוא היה הולך ועושה איתם מלחמות, אז הפסדנו אותו. איפה למדנו? למדנו בכמה מקומות. המקום הראשון יש בברכות בדף נ"ו עמוד א', בראש העמוד, שם הגמרא מספרת, אמר לו קיסר לרבי יהושע בן חנניה, אמריתו דחכים תותו, אתם אומרים תמיד היהודים זה העם הנבחר, מי המציא את האטום? כן? איינשטיין, יהודי. מי ממציא את כל המוח המחשב הכי גדול היום בעולם, המדענים הכי גדולים, הכי חזקים, בדרך כלל מאיפה הם באים? מהיהדות. אומר, אתם אומרים שאתם חכמים טובה, אם אתם חכמים טובה תגיד לי מה אני אחלום בלילה. אז הוא אמר לו, חזית במשחר אלך פרסאי וגר בבך וראי בך סקצה בחוץ רדי דאהבה. אומרת הגמרא, אלה הפרסים, אלה האויבים שלך, הם מישעבדו אותך על עבודת המלך, יתפסו אותך ויתנו לך לעבוד עם השקצים על מיטה של זהב, זה היה העונה שלך. טוב, הוא כל היום ירר בזה, אין אדם חולם, אדם זוכר לבו, כל היום ירר בזה, בלילה קם בבוקר גם כולו סעור, סעורי. בא לרבי יהושע, לא צדקת. אז היה חכם, אמר לו, אתה תערר בזה, אין אדם ערר אלא מתוך אורי ליבו. בא אחד הרב בן ציון, אמר לו, כבוד הרב, ברוך השם היום בלילה חלמתי על דברי תורה. אמר לו הרב בן ציון, מה? רק הלילה? אבל זה סימן שאתה לא לומד תורה ביום מספיק. למה? אין אדם חולם אלא מתוך אורי ליבו. אם אתה תלמד טוב ביום, אז בלילה מה תחלום? על רבי אליעזר, על רבי יהושע, על רבי יהודה, על חכמי ישראל, על גדולי ישראל, על הגמרות, על ההלכות, זה מה שתחלום בלילה. לכן אתה צריך להשתדל. לכן הגמרא אומרת ברכות דף י"ד, כל המשביע עצמו מדברי תורה ולן בא להיפקד רע, שנאמר בשבע ילין בא להיפקד רע, אל תקריא בשבע אלא בסביע. אומרת הגמרא, כל המשביע עצמו מדברי תורה, אדם לפני שישן ילמד דברי תורה, אם לא דברי תורה לא יהיה לו חלומות רעים, ולא זו בלבד, אלא גם מובטח לו שלא יראה קרי, לא יהיה לו רע מיטתו. למה? זה לומד דברי תורה לפני השינה. אז זה כך היה, זה מעשה אחד, זה היה עם הקסב רבי יהושע בן חנניה. מעשה שני, זה מעשה מפורסם, מסכת שבת, בדף קוף יוצאת עמוד א', פריקול כתבי, שם המסופר עם הקסר. יום אחד, הקסר עבר ביום שבת, עשה סיבוב בעיר, הגיע לבית של רבי יהושע בן חנניה, עבר שמה, הריח שמה חמין של שבת, הריח שמה אוכל מיוחד, דגים, חמין, ביצים. אז הוא נכנס שמה, אמר לרבי יהושע בן חנניה, מה זה התבשיל הזה? ממה הריח הזה נודף? אמר לו, יש לנו תבלין אחד, שבת שמו, אנחנו מטילים לתוכו וריחו נודף. אמר לו, תן לנו ממנו. אמר לו, אני הלכתי לכל הסוגי תבלינים בעולם ולא מצאתי תבלין שקוראים לו שבת, זה מאיפה שראית את התבלין הזה? תביא לי אותו.
אמר לו, כל המשמר את השבת מועילו, וכל שאינו משמר את השבת אינו מועילו. זאת אומרת, יש פה שאלה גדולה, מה הוא הולך לקסר? קסר הולך לרבי יהושע בן חנניה. למה הוא הולך דווקא לבית של רבי יהושע בן חנניה? מה, בשאר הבתים בעם ישראל לא היה שם ריח נודף? לא היה ריח חזק? אלא בבית של רבי יהושע בן חנניה הריח של החמין, התבלין של השבת שם היה יותר פעל מאשר הבתים. שאלה למה? למה התבלין של השבת של רבי יהושע בן חנניה הריח של החמין שלא נודף יותר מהחמין אחר? תראה, כך רגל של קדש או פרה, שים אותו בתוך החמי, שים שם חיטה, שים שם ביצים, שים שם את כל התבלינים שאתה רוצה, תעשה את זה אותו מתכונת, שים אותו על הפלטה ביום חול, לא יהיה לך אותו דבר כמו ביום השבת. יום השבת אומרת הגמרא, תבלין של שבת שמו אותו דבר, זה הדגים, כל הסלטים אותו דבר, תעשה סלט כזה ביום חול, אז השבת אין שבת, זה טעם אחר, זה טעם. מה הסיבה? למה זה ככה? הגמרא אומרת על שמי, מראה בביצה שם, דפתי זין, גם שם מסכת שבת, כל בהמה שהיה רואה, היה אמר מיום ראשון, זו תהיה לשבת. כאן רבנו ארי כותב בשער הכוונות, ביזה מגן אברהם, סימן רשנון, אומר שאתה עושה קניות לשבת, תגיד לכבוד שבת קודש. אתה בכין אוכל לשבת, תגיד לכבוד שבת קודש. אומר השלה הקדוש, ולא זו בלבד, אלא גם שאתה הולך להתרחץ לכבוד שבת. אתה הולך להתקלח, תגיד, אני עכשיו הולך להתקלח לכבוד שבת קודש. אני עכשיו, וגם אחרי זה, בלילה, ביום, כשאתה אוכל בצעוזה, אני אוכל לכבוד שבת קודש. מה זה לכבוד שבת קודש הזה? שאתה בוא שקל, זה יהיה פרנסה. לא זה, כשאתה אומר לכבוד שבת קודש, אומר רבנו ארי, אתה בעצם מחיל קדושה מקדושת השבת על האוכל. זאת אומרת, כשאתה אוכל עכשיו דגים של שבת, אתה לא אוכל דגים של יום חול. המושת הזה הוא מוש של שבת. הבורי הזה הוא בורי של שבת. הדניס הזה הוא דניס של שבת. הלברק הזה הוא לברק של שבת. אני יודע מה, יש אלפים של סוגי דגים. אלפים של סוגי דגים. אתם יודעים, רק במיצר של ג'יברלטר, שם, זה סיפר לי אישית, הרב שלמה משה אמר, הוא אמר שהוא היה שם, הוא אמר ושמע במדענים, שיש שם למעלה מ-200,000 סוגי דגים. רק שמה במקום הזה, תלך תחקור בכל העולם, אתה יודע כמה סוגי דגים הקדוש ברוך הוא ברא? וגם במוצרים עצמם, יש לנו מאות של סוגים של דגים. מה הרבו מעשה השם? מה הרבו מה? וכל דג לא יהיה את אותו טעם של הטעם השני. דג מושט לא יהיה כמו הטעם של הבורי. הבורי לא יהיה כמו הטעם של ה... של ה... זה. כל אחד יש לו טעם אחר, קדוש ברוך הוא, מה הרבו מעשה השם? איך? נכון, נכון. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז אומר השלה הקדוש, כשאתה עושה את כל ההכנות האלה, תגיד לכבוד שבת קודש. על ידי זה אתה זוכה שיהיה לך תבלין של שבת. עכשיו רבי שעכשיו לא זו בלבד, אלא אומר, אומרים הספרים הקדושים, אומר, כך כותב השלה הקדוש, הוא אומר, על ידי, הכל לפי מה שהוא אדם. זאת אומרת, לפי עבודת השם שלך במשך ימי השבוע, כך תזכה החמין שלך של שבת יצא. לפי העירת סמיים שלך, לפי עבודת השם שלך, ככה תיצא לך החמין של שבת. אז אינו דומה החמין של שבת אצל בשכן הזה לבין הבית הזה. יש בתים, אתה עולה, איזה ריח נודף. לך הבית השני, אתה לא כל כך מריח. יש אחד כבר ברחוב, אתה עובר, וופ! הריח עולה עד למעלה. אתה אומר, אני מתפלל בתיקין, שכן, שאין מספיק לאכול את החמין, שלא יישרף. כן, אדם, מה, מאיפה זה בא? זה בא מהקדושה של השבת. מה זה התבלין של השבת? דבר ראשון, זה על ידי האמירה שאתה מכיל את זה על ידי הקניות של השבת. חכם סלמן נוסף, היא סיפר. הוא אומר, פעם אחת, הלכתי בערב שבת, ועשיתי קניות. אני עובר בשוק, רואה שמת חכם אפרים הכהן. פלטי. רואה אותו, בוחר שמה בטטות, הוא בדורה, הוא חייר, אני יודע מה, בוגק שמה כל מיני... ושם שם יצאו בתוך השק. הוא אומר, אני אומר לו, חכם אפרים, תלמיד חכם. הוא אומר לו, עכשיו אתה זוכר אתמול בלילה היה לנו קושיה בעץ חיים ברבנו ארי. עכשיו נהיה לי תירוץ. עכשיו שאני בוחר את הבטטות, עכשיו נהיה לי תירוץ. אנחנו בני ישראל. כן, אדם זה מצווה, שאדם בעצמו יכין את הכנות השבת.
אז אמנם האישה בדרך כלל מכינה, אבל מצווה על האיש גם כן שישתתף בקניות. אתה תהיה שר החוץ, היא תהיה שר הפנים, אלא אם כן צריך גם את העזרה שלך הפנים, אז תהיה גם שר הפנים וגם שר החוץ, תקבל בונוס. למה? אומרת הגמרא המערבה, הוקירו לנשייכו, מציאה דפנונטט, הוקירו לנשייכו כיחיד תתעטרו. אם אתה תכבד את האישה, תזכה לאושר. כן, הגמרא מנוסחת שבת דף צדיה, שבמחוזה, אז היה מותר שם לזלף על, על המים, מותר שם לשפוך מים, מותר שם לעשות ספונג'ה בשבת. למה? כיוון שהשמה היה מרוצפת. למה היום את העיר מחוזה היו עשירים? היו עירות של רבה, הם שמעו לרבה, היו מכבדים את נשותיהם, והיו עשירים. לכן, האדם צריך ביום שבת, בפרט בערב שבת, כל דבר שעושה, יגיד לכבוד שבת קודש. לפי זה, נבין מה שהיה עם ה... מה שאמרנו. שאלנו, אמר לו, כסר לרב שבת בן חנניה, לפני מה התבשיל של שבת רחון עודף? אז אמר, למה רחון עודף? התשובה, בגלל, על ידי השבת עצמה שהיא מקדשת את המאכל. היינו, לא דומה אוכל של שבת, לא אוכל של חול. אוכל של שבת, זה אוכל קדוש. אין רבי נחמן ברסלב כותב, וכותב מוהר"ן אומר, שאוכל של שבת, אכילה של שבת, כולה אלוקות. כך הוא כותב. הוא אומר, אתה אוכל אוכל של שבת, זה כמו אתה מכניס שם הוויה לפה שלך. אפילו אדם, חפץ חיים כותב, שכך מקובל מאוד צדיקים. הוא אומר, אפילו אדם, אם יש לו בעיה בסוכר, או יש לו בעיה בג'לטין, יש לו בעיה בגלוטן, או כל מיני, הוא אומר, בשבת אין בעיה, אם אתה תכוון לשבת. אם תכוון לכבוד שבת קודש, סגולה של השבת שלא יזיק לך מהמאכל. כן? תשברתם מאוד נפשודרים, אבל בשבת, אומר, אם אדם יכוון, אבל באמת יכוון, לא יכוון רק להבאת ביטנו, יכוון באמת שהוא אוכל את זה רק לכבוד השבת, אז לא יזיק לו. כמו הרבי סיפר לי, פעם אחת, הרי יעקב מוספי, זכר צדיק לברכה, בא לפני סידנה בבא סאלי. טוב? וזה היה בדיוק אחרי סוכות. אחרי סוכות, לוקחים את האתרוגים, עושים מהם מרקחת. הם סוכר, הם דבש. והיה שם מרקחת של אתרוגים, שם איזה צלוחית של, של מרקחת של אתרוגים. אתה שם על השולחן, סידנה בבא סאלי, חיבד את הרבי יעקב מוספי, חיבד אותו בזה. טוב? אז הוא טעף, רבי יעקב זה בירך, חתיכה קצרה, חתיכה קטנה ו... ואכל. עכשיו הוא... אז לא בעיה של סוכר, לא אמין. אז היה אסור לו לאכול. הרב דוד יהודיוף ידע מה הדבר. אז הוא בא לחכם יעקב מוספי באוזן, לחש לו, חכם, אתה יש לך בעיה של סוכר. עשינו הבבא סאלי, שואל אותו, מה אמרת לו? מה אמרת לו לחכם? אז הוא אמר, אמרתי לו, יש לו בעיה, יש לו בעיה של סוכר, אה? תביאו לו עכשיו מצלוחית גדולה, תביאו לו עכשיו מרקחת גדולה, אוב צדדה, בכבוד. אז זה היה לבריא, אכל את כל ה... אכל את הכל, מהתחלה באה לסוף. למחרת, בא הרב דוד יהודיוף, בא לבית הדין, לבית הוראה איפה שהיה רבי עקום מוצפי, בעדה החרדית הספרדית. בא לשם לראות איך הוא מרגיש. בא לשם, רואה את הרבי עקום מוצפי לומד, הוא שופט את ישראל. אז הוא שואל, רואה את הרב דוד יהודיוף, הוא היה חתן של בבא סאלי. והיה צדיק גדול, ותלמיד חכם עצום. והיה גם סוחר, גם עבד. היה לו חנות ברחוב יפו לסוכריות. הוא נפטר, לא עלינו בגיל צעיר, בגיל 56, משהו, 57. נפטר בגלל אסון. היה שם, לקחו לו, היה לו שם מלחמה, לקחו לו ירושה גדולה. ומרוב צער, שעשו לו עוול במשפט, מרוב צער הוא הלך, הלך צעיר. החתונה שלו, וסיפר לי, רבי דוד נקי מירושלים, הוא חברו של רבי דוד יהודיוף, תמיד שהרב דוד יהודיוף היה במשיבת פורת יוסף, היה תקופה גם הוא היה שם הרם, משגיח. הוא סיפר לי, רבי דוד נקי סיפר לי, אומר שבחתונה של רבי דוד יהודיוף, זה היה בשכונת בקעה, שכונת בקעה. הוא אומר, אנחנו באנו, הבחורים, באנו לסדר להם את הבית. הוא אומר, שעה שבע, קבעו שיהיה החתונה. ואתם יודעים מה זה חתן? שבע, מגיע בשמונה. אומרים לאנשים בשעה כזה, שבוע. בבא סאלי בשבע היה באולם. ורבי דוד יהודה עוד לא הגיע. חתן צעיר, בגיל 20, לא יודע, לא עוד לא הגיע. שהגיע החתן, בחשבון, תראה איזה איש אמת היה. הוא אומר לו, אה? חתן, הוא החתן שלו עכשיו, עולה בחופה. הוא אומר לו, סיכמת בשבע. אנחנו פה עומדים ומחכים, תראה איזה איש אמת היה. בבא סאלי. זה סיפר לי, אומר, בעל המעשה, הוא היה שם. אז הוא אומר, שפעם אחת, אומר, אז אומר יום אחד, אז אומר למחרת, בא רבי עקום מוספי, בא רב דוד יהודיוף, ספר לי מורבי, בא לבית הוראה. אז רואה אותו רבי עקום מוספי, אומר לו, מה השאלה שיש לך? מה באת, יש לך איזה שאלה, איזה דין?
אמר לו, באתי לראות מה רמת הסוכר של הרב. איך הרב מרגיש? אכלת צלחת שלמה גדולה של מרקחת של אתרוגים, מסוכרת. הוא אומר לו, אין לך אמונת חכמים? חמל אמר, חכם אמר. אין לך אמונת חכמים? ראה איזה גדולה. היינו אוכל של באכל קדוש, הוא לא מזיק. אז זה גם אוכל של שבת. אז זה אמר לו, לפי זה נתרץ. תמה, שאל אותו, אמר לו, הכסר רבשה בן חנניה. אמר לו, מפני מה אתה משיץ לשבת רחון עודף? למה שאל את רבשה בן חנניה? משמע שהוא הריח איזה אצלו. אומנם זה לא מוכרח, אבל אפשר לשאל ככה את אותו. אלא כיוון שהתמשיץ של רבשה בן חנניה היה יותר קדוש, ריחו היה נודף יותר משאר האחרים. עכשיו, למה ריחו היה נודף יותר משאר האחרים? בגלל שהוא היה עוסק בתורה יותר. הוא היה אומר, כל דבר לכבוד שבת קודש, אז אצלו השבת הייתה יותר קדושה. מי שאצלו השבת יותר קדושה, התבלין של שבת אצלו יותר חשוב, יותר חשוב. אז עוד דבר, ראינו, גם כן בגמרא במסרת שבת, עוד מעשה היה איתו עם הקסר ורבי שואה בן חנניה, בדף קוף נון ב'. מה אומרת שמה, הקסר, היה שמה מקום, שקראו לזה באבידן. שמה היו הצדוקים והביתוסים, היו שם עושים ויכוחים עם חכמי ישראל. רבי שואה בן חנניה, הוא היה תמיד עושה את הויכוחים איתם ומנצח אותם. זה בחינת רבי יונתן אייבשיץ, שהוא היה בחינת רבי שואה בן חנניה, שם הניצוץ ממנו. זה אומר, למה, הרי כשהוא נפטר, אז הוא אומר, יום אחד באו אצל הקסר, הוא שאל את רבי שואה בן חנניה, למה אתה לא בא אצלנו לדור? למה אתה לא בא שם לבי אבידן לעשות שם את הויכוחים? עם הצדוקים, עם הביתוסים, אלא היו אומרים פסוק, והיו מפרשים את זה בטעות, בא רבי שואה בן חנניה, והיה מוכיח להם שהצלק עם התורה. היא גדולת ישראל, גדולת חכמי ישראל. וזאת אומרת, שתמיד חכם, כך אמר רבי יעקב מוצבי, אומר, לא מספיק שאתה תהיה תלמיד, לא מספיק שאתה תהיה תלמיד חכם, תלמד תורה, אלא אתה צריך שאתה תהיה גם כן חכם בהוראה. לא מספיק שאתה מלמד תורה ויהיה מלא בתורה, אלא שיביאו לך עכשיו הלכה למעשה ותדע איך לפתור אותה. מורזקני הרב, פעם באו לישיבת צלת וזילחה, והביאו שם סיר, היה שם חתונה. עכשיו שם השמחה, זה לא כמו היום, שם השבוע ושבועיים לפני כבר מכינים את האוכל. הביאו שם סיר שלם של קציצות, שעשו אותן מגרונות, מגרונות הודו. הביאו שם סיר שלם של... ושכחו, ולא היה שם ונפל שם איזה דבר איסור. אז הביאו את זה לפני החכמים, ואמרו, אין שם 60. אם אין שם 60, כל הסעודה עכשיו יהיה לאיסור. לא יודעו מה לעשות. והחכמים אמרו, יש בזה בעיה. הביאו את זה שם לפני מוחזקני הרב. הביאו את זה לפני, אמר, הסיר הזה כולו מותר, יאכלו ערבים ויסבאו. כל החכמים, כל חכמי הישיבה. אמרו, החכם, איך אתה אומר שזה מותר? אין פה 60. אמר להם, בוא נשאל, ואתם שאלתם אותם איך הם עשו את הקציצות? לא שאלו, בוא נשאל אותם. את הקציצות, איך תחנתם אותם? תחנתם רק את הגרונות לבד? את הקציצות? או גם כן את העצמות איתם ביחד? אלה גרונות. תחנו גם את העצמות ביחד. אם תחנו את העצמות ביחד, אז זה גם כן מצטרף ל-60. אמרו עליו, זה לא רק היה תמיד חכם, אלא גם כן זה היה חכם. כך היה רבי יעקב יוסף, זכר צדיק קדוש לברכה. כשהיו מביאים לו הלכה, לא היה גם, לא היה רק ידע את השולחן ערוך לבד בפני עצמו להגיד לך מה כתוב בשולחן ערוך, אלא יכל להביא לך את השולחן ערוך לפרקטיקה, להביא לך את זה על ההלכה למעשה, לפתור לך את הבעיות. זה תלמיד חכם. לא מספיק להיות רק חכם בפני התלמיד שלמד הרבה תורה, אלא גם כן צריך להיות חכם שמבין בכל דבר. סיפר איזה עיתונאי אחד, אמר שהרב יעקב אומר, כשהרב יעקב יוסף, אתם יודעים, הרב יעקב יוסף היה זמן שהיה בכנסת. היה איזה זמן. הוא היה בקדנציה נראה לי הראשונה. הוא היה בא לשם עם שוט יביע עומר. כן. הוא היה בא לשם עם שוט יביע עומר, היה שווה לומד. עד שראה שזה לא העניין שלו, עזב את המקום. אז פעם אחת היה סיפר, זה עכשיו סיפר, זה העיתונאי. לא שומע תורה מצווה, שם יחזיר אותו בתשובה. הוא אומר, אני במשך תקופה, כל הזמן, נדלקתי על האדם הזה. נדלקתי מהאישיות שלו. הוא אומר, אמרתי, הוא רב גדול, הוא תמיד חכם גדול, מוסר שיעורים ברבים, אלא הוא מגיל 23, הביאו הרחם עובדיה, כשהלך להיות רב בתל אביב, מינה אותו שיהיה רב תחתיו. אבל מה היה הסיפור? כשהוא הלך להיות רב בתל אביב, אמרו, הרבנו, אתה עוזב אותנו צון בלי רועה? מה, בית מדרש בלי רב? מה יהיה?
מי ייתן לנו שיעור התורה? מי יחזק אותנו? אמר להם, אני יש לי בן צעיר אומנם, בגיל 23, תמיד חכם גדול. ניתן לכם שיעור, תהנו ממנו, ותראו מתאים לכם, מתאים, לא מתאים לכם, לא. טוב, הביאו את הרב יעקב יוסף, נתן להם שיעור. ובא החכם עובדיה אחרי זה, אמר להם, נו, מה אתם אומרים? אתם רוצים אותו או לא? רוצים רק אותו ולא אף אחד אחר. אז היה בן 23. זה 42 שנה היה רב ברב שכונה והעמיד תורה, מגיל 23 מסר שיעורים ברבים. למה גדול היה? זה, מה אתה מספר עליו? שהיה העיתונאי אחד. זאת אומרת, כל הזמן אומרת, באתי, נהניתי מהאישיות שלו, והמקום אני ניסיתי לדבר איתו. אומר, אף פעם הוא לא נתן לי לדבר איתו. כך הוא אומר, אף פעם לא נתן לי. הוא אומר, יום, אומר, יום אחד אני חושב בינם וצלשים בבית. איך אני אצליח לדובב את הרב הזה? הוא בא לכנסת, בא, יושב בכיסא, אחרי, הולך. רוצה לשאיר אותו כמה דקות לו. אומר, חשבתי על רעיון. טוב, אומר למה, הורד בא הרב יעקב יוסף. אומר, אני בא אליו. אומר לו, הרב, אני רוצה ללמוד איתך. אתה רוצה ללמוד איתך? מה אתה רוצה? תורה? אומר לו, כן. אומר לו, טוב, בוא שב. נכנסו שם לאחד מהחדרים שם בקבלת קבלה בכנסת. ישבו שם באחד מהחדרים. הוא אומר לו, טוב, אז אם אתה רוצה לשמוע ממני תורה, אתה בלי כיפה. אסור לשמוע דברי תורה בלי כיפה. הדבר ראשון, שים כיפה. נתן לו את הכיפה, הוא היה לו כובע, שם את הכובע, נתן לו את הכיפה, שם לו על הראש. הוא אומר לו, עכשיו בוא נלמד תורה. ואז לימד לו תורה. וככה התחיל להיות תוך קשר. הוא אומר, כשהתחלתי לדבר איתו, הוא אומר, ראיתי שהאדם הזה מבין בכל ענייני העולם. בכל ענייני שמחות, בכל ענייני העולם הוא מבין. אבל פה ראיתי, גיליתי את האישיות שלו, אומר, מאותו זמן הפסקתי לכתוב דברי שטנה על החרדים. ראיתי שיש דמות כזאת מיוחדת. למה הם חושבים שאנחנו פנאטים? הם לא יודעים שאנחנו, יש לנו מידות, והאברכים ובני התורה יש להם דרך ארץ. אדם בלי תורה, כמה דרך ארץ יהיה לו? לא יהיה לו הרבה. אז התורה, תורה מעדנת את האדם. אתה לומד את התורה, אתה לומד את המוסר, אתה רואה את גדולי ישראל, אתה רואה את המידות שלהם, על רב שלמה זלמן אוירבך. אתם יודעים, כשהמודיע הוא לא כשאשתו נפטרה. הוא יצא מה... הוא היה במעלית, יצא מהמעלית. היה שם בדיוק איזה אחד שהיה שם באותו בית מרפא, בית רפואה, היה שם וראה את רב שלמה זלמן אוירבך, והוא לא ידע שאשתו נפטרה. אמר לו, כבוד הרב, נולד לי בן. רב שלמה זלמן אוירבך, זה אומר, מזל טוב! שם ייתן לך אריכות ימים, זכה לגדלו לתורה, לא בא לשבת, ברך אותו, שימח אותו. כאילו אין לו כלום שום צער. אחרי כמה דקות, הוא יורד שם, ורואה ציבור, מה קרה? אומר, אשתו של רב שלמה זלמן אוירבך, נפטרה. אז הוא סיפר, תראה איזה גדול היה. זה מידות של גדולי ישראל. רבי יוסף פלאג'י מספר על רבי חיים פלאג'י, על אביו. הלא היה איתו בן בית שלו. הוא היה איתו תמיד. כל הזמן, הוא הבן הראשון רבי אברהם. הבן השני רבי יצחק רחמים ניסים, בעל היפה ללב. הבן השלישי רבי יוסף. ובזכות רבי יוסף, ובזכותו היה רבי חיים פלאג'י, כתב את כל הספרים. היה איתו משך יומם בלילה. יום עכשיו, והוא מספר, אומר, מעולם וכמעט לא יצא שאבי רבי חיים פלאג'י, רבי חיים, לא יוכל משהו חם. למה? אומר התפילה ותיקים. הרי התפילה חוק לישראל. לא מדלגים חוק לישראל. גם אם אתה תלמיד חכם, אל תוותר, זה תיקון. גם חכם עובדיה קורא חוק לישראל. זה מה אנחנו לא נקרא. הרי חוק לישראל. אחר כך, באים אצלו ציבור גדול. זה בא במשפט, בדיני ממונות, זה בא בדיני אישור, זה בא בדיני בן אדם לחברו, בן איש לאשתו. אומר ככה, מגיע השעה 11-12. הוא אומר, למשל, מביאים לו את הצלחת מרק, אומר, בין אחד לאחד, אוכל איזה כפית, משהו, והצלחת מתייבשת ונהייתה חמה. מחממים לו ושוב מתקררת, מחממים לו ושוב מתקררת. אומר רבי יוסף, יום אחד, היה קשה לי, אבא כבר מבוגר, תלמיד חכם, ואלה אנשים באים בשאלות, שאלות, שאלות, שאלות. קצת שיחשבו גם על הרב, שיחשבו, או, זה אוכל! 12, אחד בצהריים, מאוד לא טעם, אבל הוא קושי כוס מים, כוס תה. הוא אומר, ככה היה איזה יום שככה הלכו האנשים ככה מהר, פתאום באה איזה אישה. הוא אומר לה, תראי, הרב, עכשיו נגמרה קבלת קהל, אי אפשר עכשיו לבוא. וחיממו לרב את האוכל והתחיל לאכול. אחרי כמה דקות שהרב אוכל, הוא שואל את הבן שלו, רבי יוסף, מה? היום אין שאלות? אני כבר תקופה גדולה לא הסתכלתי לאכול איזה מרק חם, איזה תאה. מה היום יומיים?
אמר לו את האמת, אבא, אבא איזה אישה, אבל אמרתי לה ללכת. הוא אומר לו, מה? עכשיו אנחנו יוצאים אצלה. איפה היא גרה? אומר, רבנו, אבא, יוסיק זה בקצה העיר. עכשיו אני לא כהולך. לקח איתו שם את המפה, לקח איתו את הלבוש, והתחיל לצאת. אומר לו, אני הולך ואתה הולך. אומר לו, אבא, אני אלך יקרא לה. אומר לו, לא, שנינו נלך. אומר, אתה תלך בשביל לבקש מן המחילה. ואני אלך בשביל לראות מה רצתה. ככה היה, תראה איזה, מה זה בן אדם לחברו של גדולי ישראל? והעיקר, לכן הם בימים האלה קוראים מסכת אבות. ספירת העומר, זה עניין של העניין של בן אדם לחברו. לכן, ראינו כמו זה ככה, ראינו גם כן, זה מה שהיה עם רבי יהושע בן חנניה, שהיה כל הזמן עם חמאס. בא לקיסר, ובא אצלו, ואגב, ככה היה רבי יעקב יוסף, הבן אדם לחברו שהיה לו, זה היה מדהים לראות. מי ששם לב, לעולם הוא לא נתן שנשקו לו את היד. לעולם, מי ששם לב, אני שמתי לזה בחייו. תמיד שלחצו לו ידיים, תמיד אוטומטיק, ישר מעיף, ישר הוא מוציא את זה. איזה פשטות, איזה ענווה, איזה עירת שמיים. הדור, עדיין אנחנו לא יודעים מה הפסדנו. עדיין הדור לא מבין איזה מרגלית עצומה הייתה בדור, ולא זכינו שתאיר כל כך בשמה יהדות. מה זרעו בחיים? אבו בחיים, זכה להשאיר תמידי הרמים, וזכה גם כן להשאיר ספרים בכל חלקי התורה. ימים יגידו, והנה רק השבוע ויצא ספר ממנו, בכל הדפוס. כל האלפי ספרים שהוציאו בדפוס, הוצאה ראשונה, הכל יצא, הכל נמכר כבר. בעיתה הישנה, כך קרה לזה. לא זכה לראות זה בחיים, כן? אז זה זכותו יגן עלינו. טוב, אחרי זה, זה הקיסר, בא אצלו, בא הקיסר. אז הוא שואל אותו, רבי יהושע בן חנניה, תגיד רבי יהושע, למה אתה לא בא שם לבי אבידן לעשות שם את המלחמה עם הצדוקים הביתוסים? אמר לו, תראה, השיניים שלי כבר שבורות, אני כבר זקן, אני חלש, אין לי כוח, לא יכול לבוא. טוב, והנה באו תלמידה ואמרו לו, רבנו, מה היה אחרי אריכות ימים שלך? אתה עכשיו נלחם, אחריך מי ילחם? אמר להם, הקדוש ברוך כבר לא יעשה את הדבר הזה. בזמן שצריך, בזמן שיש חכם שיענה, אל יש את הצדוקים הביתוסים ששואלים את השאלות. הקדוש ברוך מקדים רפואה על המכה. הוא אומר, אבל אחר כך, בזמן שהוא ייפטר מן העולם, רבי יהושע, אומר, אל תדאגו, כבר לא ישאלו אתכם את השאלות האלה. אין לכם מה לדאוג. ככה היה. עוד ראינו בגמרא, הוא היה מכוער. לא היה נאה, החיצוניות שלו לא הייתה נאה. כשלמדנו בגמרא מסכת תענית דף זין. מה אומרת שם? שבא אצלו הבת של הקיסר ואמרה לו, אי חוכמה מפוארה בכלי מכוער. זה גם גמרא כפולה בנדרים דפנון עמוד ב'. אז הוא אמר לה, תגידי את, את הבת של הקיסר, איפה שמתם את היין? היין נמצא בכלי חרס. תגידי, זה כבוד של מלך שהכלים שלו שם את זה בתוך כלי חרס? אז מה אתה אומר, איפה צריך לשים את זה? בכלי כסף, בכלי זהב. מיד נתנה פקודה הקיסר, מיד כל הינות להחליף. והנה היין, המלך יושב בסעודה, רוצה לשתות יין, אמרנו לו, היין החמיץ. טוב, תביא מהחבית השנייה, החמיץ, החבית השלישית, כל המרתף של היין כולו החמיץ. מי זה אמר? זה ביתו של הקיסר, בואי, מי נתן לך את העצה הזאת? זה נתן לי הרב של היהודים. איזה רבי שם, התחלתי איתו. מה היה שם? קרא לרבי יהושע בן חנניה. אבל רבי יהושע, מה קרה? והיא אמרה לי שאני מכוער. אמרה לי, איך חוכמה מפוארה בכלי מכוער? איך אתה כזה חכם ואתה כזה מכוער? אז אותו דבר עניתי לה, איך את בצל קיסר, איך הקיסר, הכלים שלו, היין שהוא משובח, נמצא בכלי חרס. אומרת הגמרא, מה רבי יהושע, מה היה אמר רבי יהושע? אומר, תראה, שאל אותה, שאל אותו הקיסר, אם אתה אומר כך, הלא ראינו תלמידי החכמים שהם נעים, כמו ספר צדיק ועוד, רבן גמליאל, בעקיבא ועוד, היו חכמי ישראל שהיו יפה תואר לפי המראה. הוא אומר, אז איך אלה קיבלו יעקב אבינו, כן ועוד, אומר, אז איך אלה היו יפים ולמדו תורה. אומרת הגמרא, אמר רבי יהושע בן חנניה, אירב וסנו אב וצפה. אומר רשי, אם חכמי ישראל היו קצת מכוערים יותר, היו פחות נעים, היו יותר זוכרים את הלימוד והיו יותר מקבלים את התורה. למה? כיוון שדעתם הייתה משתפלת עליהם, היו השפלה, ואין החוכמה מתקיימת, אין דברת תורה מתקיימים, אלא במי שמשפיל דעתו עליה. כן. אז זה רבי קיסר עם רבי יהושע בן חנניה.
גם, כן, תראה, גם כן, שגמרא בנדרים שם מדפנון, גמרא מספרת על רבי יהודה, שהיה שם תמיד, החכמי ישראל, תמיד היו באים, שואלים אותם. אז בא פעם איזו אישה אחת, לדון אצלו דין. אז הוא אמרה לו, פסק לה לחיוב. אדם פוסק לו לחיוב, אז הוא מיד קם. רבי סיפר לי פעם בבית הדין, בסלט זילחה, בגדד. הוא אומר, באו שם היה איזה גברתן אחד. ובא לפני, ופסקו לו הדיינים, הרב סמן חוגי. הוא היה גאון עולם. רחם סמן חוגי עבודי. בא אליו, ודן לו דין לחיוב. הוא היה גברתן. אמר, הוא ככה? אמר לו, אני אהרוג אותך. ככה אמר לו בבית משפט, בבית הדין. והנה, לא עבר כמה שעות, והנה הרב סמן חוגי נמצא בבית הדין, ואותו גברתן הגיע. מה עם סכין? עם חרב, מה עם סכין? הרב סמן חוגי לא, מיד אמר לו, כשהוא מתקרב אצלו, בא אצלו, אמר לו, חשבת על מה שעשית, על מה שאתה עושה? מיד אותו אדם, מיד, דרך זה חוכמת ישראל. בסדר, אל לא תראה, אל תראה מן הגוי, אל לא פחד. זה גם חכם עובדיה, מה שהיה בחוץ לארץ, במצרים. אבל הוא היה שם שוחט, הוא מספר את זה בעצמו, ביביע עומר. הוא מספר את זה, חכם עובדיה, היה איזה שוחט אחד, שהיה במצרים, שהיה מאכיל לבלות וטרפות. חכם עובדיה בא, ולא הוא לא פחד. אמר, אסור לאכול אצלו, תוסיעו לתות עודת כשרות. הוא אמר ככה, רצה איים עליו ואיים אליו ברצח. הקדוש ברוך הוא חשב שחכם עובדיה יצא, ובעוונות היה שם מישהו אחר, והיה שם רצח. בסוף באו אותו, שמו אותו בכלא המצרי. אחר כך עברו ימים, והייתה עלייה לארץ, והחכם עובדיה היה גר בפתח תקווה. היה דיין, חבר בית הדין. ואותו, אשתו הרבנית, ראתה איזה אדם אחד, כל הזמן מסתובב סביב הבניין, כל הזמן. אמרה לרב, תראה, יש פה איזה אדם אחד, כל הזמן, אמרה, מה יש? יש הרבה אנשים מזוהים. והנה, עד שיום אחד, יום אחד בא לחכם עובדיה ואיים עליו ברצח. כן, בפתח תקווה. לא ביטר לו. בסוף התגלה, בסוף עשה איזה עניין, בסוף התגלה ובסוף הוא עבר תאונת דרכים, או לא יודע מה משהו שהיה לו שם, או שרצחו אותו, שמרחם, לא עלינו. כן, זה צריך, מצד אחד, הרב לא צריך לחוש. מה שחייב, מי שחייב, תגיד זה חייב. מי שפטור, תגיד פטור. זה אל תירא ואל תחת. זה המצווה, שלא תגורו מפני איש. זה המצווה. ככה היה חכמי ישראל. אז זה בא אצלו רבי יהודה, בא אצלו איזה אישה, אז הוא אמרה לו, תגיד לי, אתה פסקת לי לחיוב. הרב שלך שמואל, תגיד לי, בכי, הוא ככה גם כן היה פוסק? אלוהים מבזה אותו. אז הוא אומר לה, למה הכרת אותו בכלל? אמרה, כן, אני זוכרת אותו. הוא היה נמוך, גוצה, היה נמוך. והיה שמן, והיה לו שיניים גדולות. וגם היה מכוער, היה שחור, כהה. ככה? ככה את מבזת תלמיד חכם? לא עברו ימים, נבקעה הבטן שלה, נבקעה ומתה. כמה זה צריך להיות זהיר. וכמו תלמידי חכמים, לא לדבר. גמרא במסכת שבת דף קי"ט, לא חרבה ירושלים, אלא בשביל שביזו בתלמידי חכמים. אדם צריך להיות זהיר. תלמיד חכם, גם אם אתה לא בהשקפה שלו, גם אם אתה לא פוסק כמותו, גם אם אתם לא באותם דעות, לא משנה הכיפה שלו, לא משנה הצורה שלו, משנה איזה חולצה, איזה צבע הוא לובש. צריך להיזהר בכבוד תלמידי חכם. אדם לומד תורה, כבר הוא תלמיד חכם, צריך להיזהר בכבודו. זה היה עם הקיסר רבי יהושע בן חנניה. יש גם במסכת חולין, דף נ"ט עמוד ב' ודף ס', שם הגמרא מביאה כמה וכמה מעשיות, מה שהיה עם הקיסר ורבי יהושע בן חנניה. אחד, יום אחד, בא הקיסר לרבי יהושע בן חנניה, אמר לו, תגיד, כתוב, הוא היה מבין בפסוקים. הוא אומר לו, כתוב, אריה שאג מלא יירא. אומר לו, אלוהיכם, הקדוש ברוך הוא נמשל לאריה. אמר לו, מה הגבורה של אריה? של אריה. הוא אומר, יש הרבה אנשים שהם גבורתנים, כמו שמשון, כמו אנשים גיבורים, יכולים לנצח אריה. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, לא נמשל לאריה רגיל, הוא נמשל לאריה דבי אלאה, זה אריה חזק. אמר לו, הקיסר, אני רוצה לראות אותו, תראה לי את הקדוש ברוך הוא. אמר לו, יא חביבי, אתה לא מסוגל, אתה לא יכול. אמר לו, אף על פי כן, אני רוצה, ואתה חייב מדין מלכות, דינה דמלכות הדינה. אמר לו, לא כדאי לך, אמר לו, אף על פי כן. אמר לו, טוב, מיד, התפלל לרבי יהושע בן חנניה, בא הרחמה, התפלל לקדוש ברוך הוא, ועיקר אותו אריה ממקומו, והתכוון לכיוון רומי.
כשהיה רחוק מרומי 400 פרסה, שאג אותו אריה שכל אחד מתוך הכל הזה, כל המעוברות הפילו את עוברם, וכל החומה של רומי נפלה. הוסיף אריה עוד 100 פרסה, שאג עוד שאגה, כל השיניים של החיצוניות הפנימיות של האנשים, כולם נשברו להם השיניים. כולם צריכים ללכת לרופא שיניים, נהיו עשירים. כן. כולם רוצים הטבת שיניים תותבות. וגם הקיסר נפל מהכיסא שלו. מיד בא הקיסר אמר לו, במטות המינייך הוא. בקשה ממך, תבקש רחמים שיחזור אריה למקומו. בא רחמה וחזר למקומו. הרי זה אמר הקדוש ברוך הוא, זה אומר לו יום אחד, לא הספיק לו. יום אחד הקיסר בא ושחנן אומר לו, אני רוצה לראות את האלוקים שלכם. אמר לו, לא אתה יכול לראות, למה כתוב לא יראה מי האדם וחי, מי יכול לראות את הקדוש ברוך הוא? אמר לו, התברא, עברה, אמת, אמת, אני רוצה לראות את הקדוש ברוך הוא. אמר לו, טוב, הלך והראה אותו בתקופת תמוז, שם השמש חמה, כמו שהגמרא אומרת במסכת שבת, דף נון ג', חמרה, אפילו בתקופת תמוז קריר עליה, החמור, אפילו בתקופת תמוז גם כן קר לו. אותו דבר ראינו, תקופת תמוז היא חמה, עומד הגמרא שמה, אהב למה פי קבלה. שמים, חם לך, קיץ, החום הטבריאני, המזגן של הגיהנום, כן, החם לך מאוד, אתה רוצה לשתות מים קרים, אתה לא הפוך, זה לא יועיל לך כל כך. הגמרא אומרת הפוך, אם אתה רוצה להוציא את החום שלך, אהב למה, שתי איזה כוס קפה, שתי איזה כוס תה, החום שאתה שותה, שמכניס לגוף, זה יוציא לך את כל החום שנכנס לך. יש גם בגמרא, מסכת מציאה דף פ"ג עמוד ב', על רבי אלעזר בן עזריה, על רבי אלעזר בן רבי שמעון, שלקח שם את הסלים, את השומן שלו, ושם את זה בתקופת תמוז, ושם את זה, ולא הצריחו. רואים שתקופת תמוז זה תקופה חמה. זה דבר פה, אומר לו, לקח אותו בחצי היום. אמר לו, תסתכל על השמש. אמר לו, אני לא יכול. אמר לו, השמש, שזה אחד מהשמשים של הקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול. הוא הגבי של הקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול להסתכל עליו. על הקדוש ברוך הוא אתה רוצה לראות? זה שם הגמרא מספרת עוד, עליו, על הבת שלו. רואים תמיד שהקיסר נמצא עם רבי שועה בן חנניה. אותו דבר יש בבחורות, בדף ח' עמוד ב' שם, עם סבת דבעתונה. לכן הגמרא אומרת מסכת סוטה בדף מ"ט, מי שמת רבי יהושע, בטלה עצה ומחשבה. למה? כי רבי שועה מגן על ישראל. יש גם הגמרא בירובין נון ג' עמוד ב', אמר רבי יהושע, מימי לא ניצחני אדם, אלא תינוק, חוץ מאישה ותינוקת ותינוק. יש בירובין ק"א, סנהדרין דף צדי, ועוד. היה בקי רבי יהושע בן חנניה, היה בקי בשבעים לשון. מראה אומרת בערכין מדף י' א', הוא היה גם כן שוער, היה משבט לוי, היה מהמשוררים בבית המקדש, גם כן, היה לא היה בזמן בית המקדש. ויש עליו עוד בגמרא, רואים בכמה מקומות שרבי יהושע בן חנניה, הוא היה בעצם, היה תמיד, היה מתווכח עם הצדוקים. לכן, שיבח אותו רבי אלעזר ואמר עליו, רבי יוחנן בן זכאי אמר עליו, רבי יהושע בן חנניה, אשרי הולדתו. מה זה אשרי הולדתו? למה אתה לא משבח אותו בפועל? זה שבח יותר גדול. שאתה אומר, ההורים שלו, דיינו, הוא כל כך גדול, שכבר אתה משבח את ההורים שלו גם כן. לא שאתה משבח את האדם בעצמו, אשריך שאתה צדיק, שיבחת אותו. שבח פה יותר גדול, שאתה משבח את ההורים שלו. ולמה את האמא? למה לו את האבא? כמן, אומר השלמה מלך ומשלה, שמה בני מוסר אביך? ואל תתוש תורת אמך. אומר הסטייפלר, אומר, אם אתה רוצה לדעת מה, אתה בוחר אישה, תראה את מי אתה בוחר. אתה בוחר אישה לילדים, תבחר אישה שהיא תתאים לא רק מבחינה חיצונית. תתאים אישה לא רק שיודעת לבשל. תתאים אישה שיש לה יראת השם, שיש לה מידות טובות, שהיא תדע לגדל את הילדים. אני לא יכולה אומרת שם הגמרא מסכת דבר מודע סמר ג' ששם אשתו של רב, הייתה שם מכינה לו, אומרת לו העדשים, אומר לה עדשים, מכינה לו הביצים. הם ביצים, מכינה לו עדשים. כל דבר הפוך. אז בא הבן שלו היה משנה. אמר לה, אני דבר שקר תרחק. אמר לו, למה אתה לא מגרש אותה? כל כך מסערת אותך. אמר, דיינו, דיינו, שמגדלות את בנינו. דבר ראשון, מגדלות את בנינו. שמאירה את עינינו, מגדלות את בנינו, ומצילות אותנו מן החץ. מה זה מעלה? רבי אומר, מה זה דיינו? רבי אומר, בדרך דרוש, אומר, דיינו, שהאימא מספרת לילדים דיינו, מה שאומרים בהגדה של פסח, אילו קרבן בני הר סיני דיינו,
אילו יוצא ממצרים דיינו, שהיא לפני השינה מספרת לילדים סיפורי מעשיות על גדולי ישראל, אז זה הלב שלה, הלב של הילדים מיד משתוקק לקדוש ברוך הוא. אלה ילמדו איך להתקרב לקדוש ברוך הוא. לכן אמר רבי שמעון בן חנניה, זה אמר אשרי הולדתו. אחרי זה רבי יוסי הכהן חסיד, אחר כך רבי שמעון בן נתנאל ירא חטא, אחרי זה אמר רבי אלעזר בן ערך כמעיין המתגבר. רבי אלעזר בן ערך היה אחד מענקי ישראל, הוא למד מעשה מרכבה מרבי יוחנן בן זכאי. זה גמרא במסכת חגיגה בדף י' ד', גמרא אומרת שם המעשה שרבי יוחנן בן זכאי היה הולך רוכב על החמור, והיה מהלך בדרך אחריו רבי אלעזר בן ערך, אמר לו ריבי שני לי פרק אחד במעשה מרכבה. אמר לו רבי יוחנן בן זכאי, ולא לא שניתי לכם, לא כך שניתי לכם, ולא במרכבה ביחיד, לא מלמדים מעשה מרכבה ביחיד, אלא אם כן היה חכם ומבין מדעתו. אמר לו ריבי, תרשני לומר דבר אחד שלימדתני. תראה זה ענבה יש לו. אמר לו אפילו יכול להיות שלא למד ממנו, אמר דבר אחד שלימדתני. אמר לו אמור, מיד ירד, תראה עכשיו, אתה אבל לומד מעשה מרכבה, כבר הוא לא יושב על החמור, מיד ירד ריבז, מיד רבז יוחנן בן זכאי ירד מעל החמור ונתעטף וישב על האבן תחת הזית. למה דווקא תחת עץ הזית? לא בגלל שזה היה שם בדיוק, היה שם אולי עוד עצים, כיוון שהזית זה רומז לתורה, זה היה שמן, תורה נמשלה לזית. אמר לו ריבי, ומה, לכן אומר שם דוד המלך, בניך כשתילי זיתים סביב לשולחנך. אתה אומר רבי יהודה צדקה, בניך כשתילי זיתים, אם אתה, איך אתה לוקח את הזית, איך יוצא ממנו שמן? אתה קוטש אותו קטית למאור עד שיוצא לך השמן. אתה רוצה שהילד שלך יהיה תלמיד חכם, בניך כשתילי זיתים, תקפיד עליו, תחצוץ אותו כמו הזית, תלמד אותו תורה, שיגדל בישראל, יהיה תלמיד חכם, אז שיהיה גדול סביב לשולחנך. אתה כבר תהיה מבוגר, וכל הילדים בניך כשתילי זיתים, אז סביב שולחנך. ומעלה גדולה, כן. לכן ישב שם תחת עץ הזית. ויד, אמר לו רבי, מפני מה ירדת מעל החמור? אמר לו רבי, אני מתבייש, אתה בא לשמוע אותי אומר דברי תורה ואתה יורד מהחמור? אמר לו, אפשר אתה דורש במעשה מרכבה ושכינה עמנו ומלאכי השרת מלווין אותנו ואני ארכב על החמור? מיד פתח רבי אלעזר בן ערך במעשה המרכבה ודרש, וירדה אש מן השמיים, סיבבה ושיקחה כל האילנות שבשדה, פתחו כולן ואמרו שירה. מה אילנות אומרים שירה? הללו את אדוני מן הארץ, תנינים וכל תאומות, וכולי עץ, פרי וכל ארזים, הללויה. הגמרא אומר, למה דווקא המזמור הזה? הגמרא אומרת מסכת שבת, דף קי"ח עמוד ב', אמר רבי יוסי, חלקי מגומרי הלל בכל יום. זאת אומרת הגמרא שם, ועלו כל מי שאומר הלל בכל יום, עלו זה מגדף. אומרת הגמרא לא שנה, בפסוקי דזמרה, אומר שבולע לקט, שמה רשי כותב, יש מחלוקת, רשי אומר שפסוקי דזמרה הכוונה, זה הללויה הללויה שמן השמיים, והללויה הללויה בקודשו. אבל שבולע לקט כותב, שזה כל המזמורים, הללויה הללויה נפשי, עד הללויה הללויה בקודשו. לכן כותב הבית יוסף, כשאתה קורא את זה בבוקר כל הפסוקי דזמרה, תאה קצת. למה כשאתה אומר הללויה השם מן השמיים, הללויה כל מלאכיו, אתה אומר שמיים, השמיים מוהללים את הקדוש ברוך הוא. כשאתה אומר עלו כל מלאכיו, כל המלאכים עכשיו. כשאתה אומר עלו כל צבאיו, כל צבאות השמיים, וכן על זה הדרך. כשאתה אומר שמש, מיד השמש מהלל את הקדוש ברוך הוא. כשאתה אומר ירח, לכן, כתוב בפוסקים, כשאדם אומר את זה בבוקר, יגיד את זה יותר במתינות. אל מרן שולחן ערוך פסק, באור החיים, סימן נ"א, יאמר על זמירות בנחת. יגיד את זה במתינות, לא כתינוק הברח מן הספר. כן, נגיד צריך להגיד את הזמירות, לאט לאט. הם גורם לזה זמירות, הם מזמרים את כל הקליפות. לכן צריך להגיד את זה בנחת. עכשיו אומר, אז זה אותו דבר, זה מה שהם יד פתחו כולם אמרו שירה. אז מה השירה? זה הללויה שמן השמיים. נענה מלך מלך מן האש מן האמר, הן הן מעשה מרכבה, מיד עמד רבן יוחנן בן זכאי, ונשקו על ראשו. תראה איזה אבא היה להם. חם בן ציון, אבא שלו זכר צדיק לברכה. היה אבא לתלמידיו, היה אבא. היה כשילד, שבחור היה אומר איזה סברה טובה, או איזה מישהו היה אומר לו איזה שאלה טובה, מיד היה בא מנשק אותו על ראשו. זה למד מגדולי ישראל, עמד ונשקו על ראשו, זה מראה על האהבה שלהם. ואמר, ברוך השם אלוהי ישראל,
שנתן בן לאברהם אבינו. תראה איך הוא משבח את רבי אלעזר בן ערך. אמר, הבן לאברהם אבינו שיודע להבין ולחקור ולדרוש במעשה מרכבה. יש נאה דורש ואין נאה מקיים. נאה מקיים ואין נאה דורש. אתה נאה דורש ונאה מקיים. אשריך אברהם אבינו שלעזר בן ערך יצא מחלציך. הגמרא שם אחרי זה ממשיכה עוד על רבי אלעזר. תראה כמה רבי אלעזר בן ערך היה גדול. זאת ועוד, גמרא במסכת שבת, דף קוף ממזיין עמוד ב', וזה במדרש מובא בתוספת, במדרש רבה ברות. שם מובא, שרבי אלעזר, שרבי יוחנן בן זכאי נפטר, אז כל החכמים נשארו שם בעיר ולמדו תורה. רבי אלעזר בן ערך אמר, רבי הרב שלי נפטר, אין לי מה לעשות בעיר הזאת. אני אלך לעיר אחרת. הלך לעיר אחרת, אותה עיר, היה שם מעיינות, מרחצאות, היה שם כל מיני מעיינות חמים, היה שם כל מיני פרדסים, ולאט לאט דרך האדם שנמשך אחרי הבריאות, כמו שכותב הרמב״ם, וככה נמשך אחריהם עד ששכח את התורה. יום אחד באו חכמים, רבי אלעזר בן ערך, מדברים פה על תנא, יום אחד רבי אלעזר בן ערך אמר, באו החכמים אמרו יש לנו שאלה, בוא נלך לשאול רבי אלעזר בן ערך. טוב, העלו אותו לספר תורה. העלו אותו לספר תורה והיה פרשת החודש. במקום להגיד החודש הזה לכם, אמר החרש הזה היה חרש הזה ליבם. החרש הזה היה ליבם. כולם צועקים לו, החודש הזה לכם. הוא אומר, החרש היה ליבם. ולמה דווקא זה? אומר הגאון החידה, כיוון שזה סוד של קליפת ריב, שהיא כמו שברשת בספר תיבות, החודש הזה לכם, כן, החרש, החרש היה ליבם, זה כל זה סוד קליפת ריב. וכיוון שהוא בא והוא ביטל מהתורה, אז הוא שכח את הלימוד. אתם יודעים, היה בבית הכנסת אבואב, בבית הכנסת קדוש מאוד, בצפת, בית הכנסת עתיק. בעיר העתיקה. ושם, יש שם ספר התורה שכתב אותו מארי אבואב, לפני 600 שנה. ושם לא מוצאים את זה, אלא אך ורק 3 פעמים בשנה. בסימנם, כשר. כיפור, שבועות וראש השנה. למה? מעשה שהיה, שהיה בפרשת שמיני, העלו שם איזה אדם אחד לתורה, הקורא בתורה הגיע לפסוק, וכל מעלה גרה בבהמה, כן? וכל מעלה גרה בבהמה. בא חזן וקורא, וכל מעלה נידה. מיד כל זה, מה אתה אומר מעלה נידה? מעלה גרה. מה אתם רוצים? כך כתוב בספר תורה. ספר תורה של מריה בואב, איך כתוב כזה דבר? ספר תורה פסול, חס ושלום, זה מריה בואב כתב. וזה כתב יפה תואר, מי שראה את זה, אפשר להתעלף מרוב הכתב. זה כתב יפה תואר, כתוב על גביל, נראה לי. זה כתב יפה מאוד. גם אגב, כל הבית הכנסת הזאת היא בנויה על פי הסוד. כן, תראה, לעלות לבימה, יש לך כמה מדרגות מפה, וכמה שש מפה ושש מפה, זה כנגד שם הוויה. זה דבר. כל הבית הכנסת הזאת היא בנויה על פי תורת הסוד. אדם שבונה בית הכנסת, זה לא סתם אתה בונה. יש הלכות איך הלכות איך לבנות בית הכנסת. הרב הקדוש מבלז, שהקים את השר שלום מבלז, שהקים את הבית הכנסת שלו, גם הוא כמה דברים שיש 12 חלונות, שיש 12 כיבונים, שיוכל לראות את השמיים, אין סוף דברים שיש שאדם בונה בית הכנסת, צריך לבוא לרב, לשאול אותו איזה דברים, איך לבנות. שהוא יהיה מהנדס, לא רק מהנדס, זה יהיה הרבי מהנדס להם את הבית הכנסת. אז הם אלה באו שם, מרי אבואב, רוצים לעלות זאת. בא הרב של הבית הכנסת, עולה, אומר לו, זוז רגע, רואה כתוב, מעלה גרה. טוב, אומר לך בו תקרא, חוזר הבן אדם שעולה לתורה, מה קורה בתורה? וכל מעלה ניזה. עוד פעם ככה המקרה, מיד הבין הרב, שזה האדם הזה, לא עלינו, בעל נידה. מיד אמר לו, מיד אותו אדם מבין, מיד פרץ בבכי חזר בתשובה, ואז המשיכו לקרוא בפסוק, וכל מעלה גרה. תראה כמה, ספר זה ספר תורה מגלה, זה גלאי, שלט. זה איזה קדושה יש בספר תורה. אז זה מה שהיה אצל רבי אלעזר בן ערך, אז תראה כמה רבי אלעזר בן ערך, כמה גדול בתורה היה. בכל זאת, כיוון שהיה ב... הלך לסחורה, הלך לזה, הלך לטייל ושכח את התורה. זה ימים קדושים, בחרו בה כיפור השנה ושבועות, זה ימים קדושים, בחרו בהם, בדרך בהם לא מעלים כל אחד.
בהם מעלים דבר רק אנשים מיוחדים. אחר כך, אחר כך בא בגמרא ברכות, דף י"ח, יש גם, כבר הזכרנו, גמרא בברכות דף י"ח עמוד ב', על יהודה וחזקיה, הבנים של רבי חייא, הלוהם שקולים, כנגד אברהם, יצחק ויעקב, כמו שלמדנו בגמרא מסכת בבא מציעא, במעשה שבאו לפני רבי יהודה, אמר רבי יהודה, יש בדור, בא לפני בני אליהו הנביא, אמר, תגיד, יש בדור מישהו שקול כמו אבות הקדושים? אני רוצה להביא את המשיח. אמר לו, יש, רבי חייא ובניו. רבי חייא זה אברהם, יהודה זה יצחק, וחזקיה זה יעקב, כך כותב רבי יוסף אנגיל, גאון הגאונים. לכן תראה מה יש לנו. לכן אני תמיד אני אומר, אם אדם לא מספיק להגיע למערת המכפלה, יש לו מערת המכפלה בטבריה, זה קבר רבי חייא. לכן, כמו שבמערת המכפלה יש מדרגות לעלות, גם פה, גם פה יש הרבה מדרגות. היום כבר עשו מהרכבים למעלה, אבל יש, גם כן אפשר לעלות למעלה, זה רבי חייא. אז היום הרבי סיפר לי שהיו באים הרבי יעקב מוספי וחכם סלמן ורב יוסף דיין ועוד, היו באים הרבי חייא, היו עושים שם הקפות, שבע הקפות, שבע קורטי ברית, בזכות אברהם, בזכות יצחק, בזכות יעקב, בפרט בערב ראש חודש, זה דבר גדול. אם יתארגנו קבוצה אולי נזכה לעשות את זה, זה דבר גדול. כל ערב ראש חודש ללכת לאיזה ציון של צדיק, פעם רבי מאיר, פעם רבי עקיבא, פעם רבי חייא, נתארגן ערב ראש חודש, נעשה תפילות של שעה, שעה וחצי, להצלחת, להצלחתנו, להצלחת ישראל, זה דבר גדול מאוד. בכל אופן, זה לא ביטול תורה, זה מגן על ישראל. אז בני רבי חייא, יהודה וחזקיה היו, נפקו לקריאתה, יצאו שם על איזה מקום ושכחו את הלימוד שלהם. כמה אדם צריך להיות זהיר בלימוד התורה. לכן, דווקא הוא רבי לעזר ונערך משבח אותו, רבי יוחנן מזכה, אומר לו, הוא כמעיין המתגבר. כמו המעיין, כמה הוא מוציא? מוציא מה שיותר ממה שמכניסים לו, מעיין נובע. כך היה רבי לעזר ונערך. והוא זכה שהגמרא אמרה עליו, שרבי לעזר, משנתו כן, רבי לעזר הוא היה גדול בישראל. לכן, למה משבח אותו רבי לעזר ונורכנו, רבי יוחנן בן זכאי? למה אומר, זה בורסות שנובע בטיפה, זה חסיד, זה ירחת, זה אשרי הולדתו, זה כמעיין המתגבר. מה אכפת לנו? מה, אנחנו יכולים להיות כמעיין המתגבר? כן, אתה יכול. אלא מה? כמו רבי לעזר ונערך, שמסר נפשו על התורה, ואז נזכה בעזרת השם להיות כמעיין המתגבר בתורה, ונזכה לראות את כל בנינו וכל בנותינו הולכים בדרך השם בתורה ובמצוות, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, תודה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל שכרנו בעליו תורה ומצוות שנאמר, ואף עצמם צדקו יגדיל תורה ויאדיר.